שמינית. תשפ"ב. בוא נתחיל. נכנסתי הבוקר באיחור לאולפנה, תפסתי בטעות למורת החנייה, כמה חפירות על השיה, מה עשיתי סך הכל לא הגעתי לבמה. זה השמינית, א' אדר הולך להיות להיט, קרבי לאודיטוריום, קרבי בראש חבית, רק שמינית השפעה, מעלות את הרמה, מה תעשו שלא נהיה באולפנה? יש שביעית, יש שישית, NPC, אבל רק אנחנו שורות פה את השיא. חמשושית, שקופה, שמיניסית לפנייך, תשתתחי על הרצפה, כי כל השכבות שפוטות עומדות כמו חיילות. האולפנה זה מפעל לייצור בנות, אם הדבורה מגיעה בחלומות, בבוקר בסיבוב מחלקת סוכריות, סיימנו כבר את כל המקצועות, מה נשאר לנו? לשרוף את הפנימיות, המקומות להצגה כבר דפוסים, מי שלא תגיע, תגידי הגורל. חצאית מגיעה עד הרצפה, כולם פה סוגרות במדרשה, כמה חפירות על השיה, יאללה שחררו אותי, כבר סוף שנה. יאללה שמינית, א' אדר הולך להיות להיט, קרבי לאודיטוריום, קרבי בראש חנית, רק שמינית השפעה, מעלות את הרמה. מה תעשו שלא נהיה באולפנה? שמינית, יאללה! תשפ"ב, רמת היוש! ועדת הקלטה.